תודה, תודה רבה, ינון. תמסרו רק לצופים של הפטריוטים שהטלפון של האולפן הפתוח זה מספר אחר. אנחנו כולם מקבלים הודעות על הפטריוטים, על תוכניות אחרות. הגיע הזמן, אנחנו כאן עם האולפן הפתוח, אלי ציפור איתנו הערב. טוב. אילן ציון איתנו גם הערב. ערב טוב. אנחנו קיים היום, אתה ככה, זה... בהיר. זה לא מעיד על מה שהולך להיות כאן. אש, אש, אש. פתיח קצר, ואנחנו מיד מיד מתחילים. האולפן הפתוח, חברים, יצאנו לדרך כאן בתל אביב, אילן ציון, אלי ציפור, ערב טוב שוב חברים. הפייסבוק שלנו, אני מניח, מיד ייפתח, עדיין לא באוויר, אז תפתחו אותו שם בקונטרול כדי שנוכל לקרוא גם תגובות של הצופים שלנו. אבל רגע לפני שנתחיל, יש לי כמה מילים שמאוד מאוד חשוב לי לומר. אני רואה בימים האחרונים, אני חייב לומר את הדבר הבא, אתם מכירים את זה, גם זו לטובה, גם זו לטובה. מספיק, די. הגיע בן אדם אחד, הסכים לקחת ולהיות פרויקטור הקורונה. אחד. כל היתר סיפורים, רצו לאולפנים, אנחנו, מה אנחנו, ברגע האמת, לקחו את הרגליים וברחו. אתם יודעים, לא קל להיות בתוך אש הקורונה. אש, למה אש? כי לא טוב, יש כאלה כלי תקשורת שלא טוב להם שום דבר. יש כאלה חברי כנסת מהשמאל ששום דבר לא טוב להם. מה שלא יהיה, יגידו לא טוב. אין פרויקטור, לא טוב. יש פרויקטור, גם לא טוב. שום דבר לא טוב. מגיע בן אדם כמו רוני גמזו, גמזו לטובה, ולוקח את הכל עליו. מגיע בגל השני, בתוך הגל השני, בתוך כל הבלגן, לא בגל הראשון שהכל זרם כמו שצריך, שראש הממשלה טיפל בעניינים, ובאמת עברנו את זה מהטובים בעולם, מה שעשתה מדינת ישראל, מהטובות בעולם. ובגל השני, באמצע הגל השני, להיכנס ולקחת את הפרויקט הזה, כשיש לך שם טוב, לרוני גמזו יש שם טוב. איש מקצוע, איש נהדר, ובאים כל הטפילים ונתקעים כאן. הוא צודק לגבי אומן, לא יעזור לאף אחד כלום. לא יעזור למנוע הדבקות. מה לעשות? נשמרתם לא עוד לנפשותיכם? יש אנשים שלא יודעים את הפירוש האמיתי, גם אם זה ספק על פי התורה, גם אם זה ספק, זה מעל הכל. דוחה הכל, פיקוח נפש הזה. דוחה הכל אפילו אם זה ספק. וכאן אין ספק. ורוני גמזו, המשך בדרכך, יש לנו סוף סוף פרויקטור, יש תשובות לכל דבר, מיד שומעים תשובות, מיד שומעים דברים, פחות טוב, יותר טוב, זה לא משנה, אבל יש בן אדם שהסכים לקחת את האחריות. תפסיקו לאכול אותה ראש, אתם פשוט לא יודעים יותר טוב ממנו. אתם לא אנשי מקצוע, לא באתם משם, לא כל מי שקיבל עת ליד או מקלדת לקשקש ולכתוב כמה או להקליד על המקלדת, יודע טוב ממנו. אתם פשוט לא יודעים יותר טוב, גם אני לא. אבל יש איש אחד שהסכים לקחת הכל עליו, תנו לו לעבוד. מדובר כאן בבריאות, מדובר כאן בחיי אדם, מדובר כאן בעם ישראל, עם קטן ומאוחד. מספיק, די. רוני גמזו, אנחנו איתך, תמשיך לעבוד, אתה יודע את זה, הכי טוב מכולם, אתה היחיד שהסכים לקחת את זה, אנחנו איתך, מגבים אותך, תודה רבה על מה שאתה עושה. אז זהו, זה הייתי חייב לפתוח ככה בדברים האלה, אבל בוא נקפוץ מהסיפורים האלה לכל מה שקורה כאן בישראל. קודם כל היום פיגוע, כשבא להם זה קורה, בהתחלה המשטרה אמרה שהוא בלתי חוקי, אחר כך לא, אבל אני לא חושב שזה כל כך משנה. אני לא חושב שזה כל כך משנה. ממש לא, ואני מחכה להחלטת בגץ בנוגע להריסת בית המחבל, פיגוע רצחני, יום באמת עצוב. מה כבר יש להגיד? אני אומר שוב, אני חושב שהמסר שכל הזמן, חוזרים כל הזמן לבגץ, המסר הסלחני הזה של בגץ כלפי פיגועים והמפגעים באי הריסת בתים, הוא מסר רע מאוד, ויש לו תוצאות גם כן. ואני חושב שחלק מהתוצאות, אם לא, אי אפשר להפיל את האחריות על התוצאה היום בפיגוע הזה, אבל יש לבגץ חלק גדול מאוד במסרים שהוא מעביר בענייני פיגועים ומפגעים. כן, אילן. לי דווקא יש הרבה מאוד מה להגיד. גדר, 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 למרות שפה לא מדובר בגדר, אבל זה הרעיון, אותו רעיון, זה אותם אנשים. קודם כל, זה אותו רעיון. בוא, אני רוצה רגע להגיד כמה, לעשות קצת סדר בנושא של הגדר. תראו, בנינו גדר הפרדה למדינת ישראל, אולי הפרויקט הגדול ביותר בתולדות המדינה. הגדר הזו עשתה דבר מדהים, הפסיק את הפיגועים, זוכרים, של 2001 עד 2004, הפסיק אותם לחלוטין.
עכשיו צריך לשים לב, רואים כל הזמן באינטרנט תמונות של פרצות בגדר. וזה חמור ביותר. יש איזה מין מדיניות שהשתרשה בו, ופה אני גם מאשים את הממשלה וגם את ראש הממשלה. יש פה איזה מדיניות שהשתרשה פה, כביכול להעלים עין מהכניסה של שבחים למדינת ישראל. יש פעמים שנכנסים 40 אלף ביום דרך פרצות בגדר. עכשיו, הרבה אנשים שואלים את עצמם, איך זה יכול להיות שאין פיגועים? אז בוא רגע נבין משהו לגבי הגדר. מאחר שהפיגועים זה היה משהו שהונחה מלמעלה, ואנשים בעצם קיבלו את היתר לבצע את הפיגועים, ברגע שהגדר כמעט גמורה, הייתה הוראה של הפלסטינים פשוט מאוד להפסיק עם זה, אין אישור להעביר פיגועים, מדוע? כי ברגע שיעבור מפגע ויתפוצץ, אלו אין להם בעיה לפוצץ, גם היום צריך להבין, מסעדה או אוטובוס. אבל אז יסגרו את הגדר. ולכן הפיגוע היום, אגב, תשים לב, מדובר במי המפגע הזה, מפגע כביכול אחד שיש לו רישיון, לא כביכול אחד שעבר את הגדר. דע לך שאצל הפלסטינים זה מאוד מתוכנן. אני כבר אומר לך, הם לא יאפשרו שמישהו יעבור את הגדר ויעשה את הפיגוע. אבל זה לא חשוב. זה קרה. זה מאוד נדיר. לכן, אני קודם כל לא מצליח להבין את זה. בשביל מה הקמנו את הגדר? קודם כל תסגרו כבר את הגדר הזו בצורה הרמטית. וזו האחריות של ראש הממשלה ושל שר הביטחון ושל כל הממשלה הזו. אז בשביל מה הקמנו את הגדר, אילן? בשביל מה מישהו מהרשות צריך לעבוד פה? אתה יודע מה? גנבת לי את המילים מהפה. למה אנחנו בכלל מכניסים את הפועלים האלה? צריך כבר להתנתק. אלי, כלכלית. תספיק כבר, להגיד לך את האמת, גם אם זה היה כלכלית חמור, גם הייתי אומר שצריך לסגור. יש פה משהו עקרוני, אנחנו כל כך מפונקים שאנחנו לא מסוגלים להסתדר בלעדיהם. איך זה נראה, איך אנחנו נראים אצלם, אצל הפלסטינים, כשאנחנו מתנהגים בצורה כזו? מה שאנחנו צריכים קודם כל, ביט כמו שאתה אומר, צריך סגירה הרמטית של הגדר, אין יוצא ואין בא. שום פלסטין לא נכנס לפה, שהביאו סינים, תאילנדים או פיליפינים. צריך ללמוד מהגדר בין ארצות הברית למקסיקו. בדיוק. מה שקורה על הגדר, מי שמנסה להיכנס. עכשיו אני רוצה לדבר על עוד היבט. תראה, יש פה משהו שהוא בלתי נסבל, ההכלה הזו של הפיגועים. כל הזמן אנחנו מסתכלים כאילו זה גשם מהשמיים שיורד. לא, סליחה, זה רצח עם. תקשיבו, זה רצח עם בחלקים. זה בדיוק כמו הפוגרומים באירופה. אנחנו לא יכולים להמשיך להשלים עם הדבר הזה. מספיק עם זה כבר. אני אפילו שומע שבערוצי השמאל מה אומרים? אולי הוא חולה נפש או דברים מהסוג הזה. סליחה, מה זאת אומרת חולה נפש? דרך אגב, שימו לב שתמיד חולה נפש אצלם, רוצחים יהודים, לא רוצחים ערבים. אז לכן אני אומר דבר כזה, מספיק עם זה כבר. אנחנו צריכים סגירה הרמטית, אפס סובלנות לפיגועים, ופשוט אסור לאפשר למחל להיכנס לפה. אני חושב, אני דווקא חולק עליך בעניין הכלכלי, אני חושב שכן, שלום בא מהאספקטים הכלכליים, וצריך שיתופי פעולה. כן, אבל לא איתם, הם לא צריכים גם בשלום. תראה, אנשים שיש להם פרנסה, לא יבואו להרוג ולא יזרקו אבנים. אני בטוח בזה, יש דוגמאות. אז מה, אז אנחנו צריכים להיות חננות, מי שאני לא משלם לו שיבוא להרוג אותי? אי אפשר לחסום גבולות בצורה כזאת, כי אחרת אתה תקבל, אני לא חושב שזה אפשרי. המטרה שלנו, כן, לא להשאיר את האוכלוסייה הזאת במצוקה. מה זה אוכלוסייה? זה מדינה אחרי, זה אנשים אחרים כבר. הם לא איתנו, אני לא רוצה להכיל אותם פה. אבל כשאתה הופך אנשים, אתה תגרום להם להפוך לעניים יותר, כן, במצוקה יותר, המוטיבציה שלהם לפגע תהיה הרבה יותר גדולה. בדיוק הפוך. לא, הם ימצאו את הדרכים. הם ימצאו את הדרכים. בן אדם שאין לו מה לאכול, אין לו תקווה, ילך לזרוק אבנים, זה פרוטקשן, זה פרוטקשן. אם לא ניתן לכם כסף, אל תרגו אותי. יש אפשרות, יש כמה דוגמאות של תעשיינים ישראלים שמשתפים פעולה עם אנשי עסקים בעזה, למשל, בהקמת מתפרות. אנשים שם לא זורקים אבנים, כי יש להם פרנסה, יש להם מה לאכול, ואם יש אפשרות לשתף פעולה, זה לא קשור לנקודה של התפיסה. התפיסה לא צריכה להיות לשלם בשביל שיהיה לי שקט. ודאי. ואם זה ככה, אתה לא משלם, אז יש פתרון יותר טוב, תחסל את החמאס, תוריד את הראשים של חמאס, ואז הכסף שמקבלים מקטרים לאחרים, יעלה את הכלכלה שלנו, לא הכסף שלנו. אני מדבר מנקודת מבט כלכלית. אני מדבר מנקודת מבט כלכלית. מנקודת מבט כלכלית, הכלכלה היא מנוע לשלום. בואי נדבר את הכלכלה, אין לי בעיה, נדבר את הכלכלה, אני אפתיע אותך. אתה יודע, כשאני התחלתי את המאבק על הגדר, אחד האנשים הראשונים שעבדתי איתו, קוראים לו דן שפטן. אתה ודאי מכיר אותו. דן שפטן, אחד המומחים הגדולים בנושא הסכסוך היהודי-ערבי. והוא הראה לי, הייתי אצלו בבית, הוא הראה לי מחקר שהוא עשה בזמנו, שהראה שיש יחס הפוך בין המצב הכלכלי של סליחה, יש יחס בעצם ישר בין המצב הכלכלי של הפלסטינים לפיגועים. ככל שמצבם טוב יותר, תקשיב טוב, אלי, הם עושים יותר פיגועים. דווקא כשמצבם פחות טוב כלכלית, הם עושים פחות פיגועים, כי הם צריכים לחפש פרנסה. אין קשר, תבינו, אין שעשו אגב את הפיגועים בארצות הברית, אתה זוכר עם התאומים? כן. הם היו אנשים עשירים, בני עשירים האנשים האלה היו בכלל. אתה צריך להבין, הערבים לא עושים את הפיגועים בגלל שיש להם בעיה כלכלית. הם עושים את זה מאידיאולוגיה. ולכן, מאחר שהפיגועים הם אידיאולוגיים, אין שום קשר בין הדברים. כן, אבל אנחנו, תקשיב, אילן. אני, הגישה שלי אומרת, רגע, אלי, אני מבין את הגישה הכלכלית, זה נורא נחמד. אני אגב לא חושב, אם תסלחו לי כולם, הצופים, אני הולך לזעזע אתכם, לא חושב שיהיה פעם שלום הפלסטינים.
הפלסטינים. הם לא יכולים לעשות איתך שלום. מזעזע אותנו. אני לא יודע. מזעזע אותך יותר, מזעזע. אני לא רוצה שלום איתם. דרך אגב, אתה יודע מתי... מה אני צריך שלום איתם? יש להם בעיה, יש להם בעיה. אתה יודע מה אני אומר? אתה יודע מה יקרה שיהיה שלום? אתה יודע מתי יהיה שלום? אני גם לא רוצה שלום. אתה יודע מה זה אומר שלום? שלום זה אומר שאנחנו כבר לא נהיה פה יותר. אני כי לא... אחרי, כי, אף, כי השלום יהיה רק שאנחנו לא נהיה כאן אני יותר. אני רק אסביר מה שאני מתכוון, כן? איתם כן. אני לא מחפש שלום. אני מחפש הסכמים, נרמול, כמו שאיחוד האמירויות. זה טוב לי, סבבה, נכון. לא טוב לי שחפשו את החברים שלהם. מה יוצא לי מהם? בדיוק, עכשיו, עם איחוד האמירויות אפשר לעשות שלום, נכון? טוב. עם מדינות רחוקות, נכון, לא איתם. בואו רק נתקדם, כי כותבים לי כאן, וזו נקודה שצריך לדבר עליה. רוחמה סוויסה כותבת, בועז, תסביר מה באמת ההבדל בין בלפור לאומן, מה שדיברתי על, על האישורים, ואבי לוי כותב לי, אז שיסגור גם את ההפגנות. וגם לזה יש לי תשובה. אחד, רוני גמזו, ככה, הסתכלתי בינתיים בגוגל, הוציא את הכותרות, רוני גמזו אמר בזמנו שההפגנות יכולות לגרום להידבקות, נכון. הוא לא אוהב את ההפגנות האלו, הוא אמר את זה, הוא אמר את זה בקולו, והוא לא קובע. פרויקטור לא קובע, זה שר הבריאות, יולי אלדשטיין צריך להכריז שההפגנות, אבל רוני גמזו, בדיוק רוני גמזו, ויולי אדלשטיין, וראש הממשלה, וכולם יודעים שהם לא יכולים למנוע את ההפגנות, כי בג"ץ, עוד מעט אנחנו נגיע אחר כך לכבר הנחיות, בהמשך נהיה עם זה, כי כבר יש שאלות על העניין הזה, אני רואה, אבל רוני גמזו לא יכול למנוע את ההפגנות, ואם הוא היה יכול, הוא היה מונע, ושר הבריאות, שהוא זה שיש לו את הסמכות לחתום על צו, הוא יכול למנוע, גם הוא יכול למנוע לחמש דקות עד שזה יגיע לבגץ. וראינו כבר מה בגץ עושה עם כל העתירות. אפשר להגיד על זה משהו? בוודאי, בשביל זה אתה פה? מצוין. אז תראי, קודם כל בגלל, לגבי הנושא של כל ההפגנות האלה בלפור, שהצופים יבינו, הממשלה לא יכולה לעצור את זה. מי ששולט במדינה צריך עוד פעם להבין, אני אומר את זה בפעם ה-200, זה בכלל בגץ. זו דיקטטורה שיפוטית. יש ממשלה שאין לה כמעט שום סמכויות. ראש הממשלה אפילו את ההפגנה למול הבית שלו לא יכול למנוע. תבינו. זה דבר ראשון. דבר שני, מאותה סיבה גם רוני גמזו לא יכול למנוע. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו אחר על, על הקורונה. תראו, אני מאוד מודאג, מאוד מאוד מודאג. שמע, אני הגעתי לפה, אתה יודע, באתי עם האופנוע שלי פה בסיבוב, חניתי פה, בדיוק עברתי פה. אל תגיד איפה, קחו לך אותו. כן, בדיוק. אבל חניתי פה ליד כל הפאבים פה, אתה יודע, של ליד הבימה פה. אני רוצה להגיד לך, אני רואה פה מאות אנשים, במרחק של 20 סנטימטר ראש מראש, בלי שום מסכה. הסתכלתי, לא ראיתי אפילו מסכה אחת. זלזול מוחלט. עכשיו, צריך להבין, הבעיה היא לא רוני גמזו, והבעיה היא לא הממשלה. לא נעימי להגיד, הבעיה הראשונה זה הציבור הישראלי. הציבור הישראלי הוא מפונק, הוא לא עומד בהנחיות. אני בעצמי, במניין שאני מתגורר בו, צריך לנהל מלחמות כל היום, שאנשים לא ייכנסו בלי מסכות. ודרך אגב, בגלל הדבר הזה, המחלה הזו והמגפה שלנו מתפשטת, אנחנו אחת המדינות בעלות השיעור הגבוה ביותר של קורונה בעולם. אני מודיע לכם שאנחנו בדרך לקריסה של בתי החולים. אני כבר אומר לך, למרות שאתה התווכחת איתי פעם אחרונה, השיעור של, של החולים הקשים כבר הגיע לאזור 500, ומדברים על אזור ה-800, זה כבר קריסה. עכשיו, אם, ככל, ככל הנראה, אם זה יכול להיות, ככל הנראה... בשפעת המספרים היו גבוהים יותר. אנחנו נחכה ונראה, אני מאוד מקווה שלא. אבל תשמע, אנחנו אוטוטו מגיעים... אל תקשיב לכל הקשקשת. אלף נפטרים כבר, שמע, זה מספרים מאוד מאוד גבוהים. יכול מאוד להיות שלא פשוט תהיה ברירה, אנחנו נצטרך בסוף לעשות פה סגר, במוקדם ובמאוחר, לא יעזור שום דבר. לא יעזור גם זו או לא גם זו, אתם תראו שבסופו של דבר כולם ישברו ויצטרכו לעשות את זה, אין מה לעשות. לא, אני, אז פה גם אני חולק עליך ויש מספר נתונים. תראה, אוקיי. יש עלייה בגל השני של התחלואה, בדקה. של נדבקים, אבל שיעורי התמותה פה הם נמוכים בעולם. נכון. שנייה, אין תמותה עודפת. גם ביולי, נכון, לסוף יולי, על פי נתוני למ"ס, אין תמותה עודפת. כלומר, אין תמותה יותר מהתמותה הרגילה. אין יותר תמותה. זה המדד לזה שלא מתים בגלל... לא מסכים איתך. יש מחקרים, אילן, יש מחקרים. אנשים מתים מקורונה. אני אומר לך, אבל בסך הכל, זה לא אמרתי שלא אנשים מתים מקורונה. אני אומר שהם מתים מסיבוכי קורונה. הבנת? וברגע שהמתים מסיבוכי קורונה, אין תמותה למעשה עודפת בישראל. רגע לפני הפסקה, רק מלכה ביטבול כותבת, אז גם את הדתיים הוא לא יכול למנוע לטוס לאומן. קודם כל הוא לא יכול למנוע מאף אחד לעשות שום דבר, הוא לא מונע. הוא רק חווה את דעתו בעניין הזה, ואף אחד לא יכול, כי האוקראינים לא מקבלים, בלי קשר. אבל כן יכולים, משרד הבריאות כן יכול לקבוע מה קורה עם מי שחוזר, מה ההתנהלות לגביו. וכאן אני בהחלט מסכים עם גמזו, וכל מי שאמר שכמה שפחות להדביק, זה שיש בהפגנות זה לא אומר שאנחנו מסכימים עם זה. אני הראשון שיצאתי בעניין הזה, אבל לצערנו זה המצב, כמו שאמר כאן אילן ציון, בגץ הוא המחליט, בגץ הוא גם משרד הבריאות. יש בית, גם בריאות בבגץ. נכון. הכל נכון, בבגץ. הכל שם. בית, בריאות, ג' גדולים. הכל. צדיק צודקי, הכל הם, הכל. טוב, הפסקה קלה ומיד אנחנו חוזרים כאן לתל אביב, מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו, אנחנו כאן בתל אביב. תוכנית שלנו, אולפן הפתוח, אילן ציון, אלי ציפורי, שוב, סיימנו עם פרק הבריאות קורונה. אני רק רוצה להגיד משפט וחצי היום על התפתחות בברלין. ברלין יש את ההפגנות, לסוף שבוע הזה יש שם הפגנות נגד הגבלות הקורונה, בטענה של חשש מתחלואה. אז אם זה קורה בברלין, דמוקרטיה, ללא ספק דמוקרטיה שאנחנו נושאים עינינו אליה, אז אפשר לעשות את זה גם בישראל. ואני רוצה להגיד, יש עתירה בנושא. כן, אבל בגץ לא... יש עתירה בנושא, ומשרד בריאות כן צריך לשלוח את עמדתו בצורה ברורה וחד משמעית. כן, ההפגנות הם מפגע בריאותי. אלי, סליחה שאלה. מי אתה חושב נתן את התגובה בבגץ בשם משרד הבריאות? אתה חושב ששר הבריאות? לא, היועץ המשפטי לממשלה בשם משרד הבריאות. והוא כמובן מה יגיד, לא, זה בסדר. עכשיו תקשיב, זה בדיחה. הלו, אנחנו רואים שבהפגנות האלה מתחבקים, יש את הסרטים של מוטי קאסל שראינו, זה פשוט בדיחה. אין לי ספק שיש שם מדבקה. ודרך אגב, תשאל את עצמך... מתחבקים, מתנשקים. מתחבקים, מתנשקים, אני לא יודע מה הם עושים שם. עכשיו, איך זה יכול להיות, תסביר לי, עם כל האלפים האלה, שעוד לא יצא עכשיו התראה אחת, נכון? לגבי איזה מישהו שהיה שם נגוע ושלחו את כולם לבידוד. אני שואל אותך, זה יכול להיות? סטטיסטית זה לא יכול להיות. הלא ברור שהדבר הזה מכוון מלמעלה. זאת אומרת, ברור שיש ממש... יכול לסכים עם זה. אין לי ספק. סטטיסטית, אין לזה התכנות בכלל. אין לזה התכנות בכלל. בכל מה שקשור אליהם, אין כלום. אספר לכם סיפור. היום, אגב, מצדיק אותך, יש רפואה, עוד מעט אני אקרא את התגובה. אנחנו לא מעלים עם כאן תגובות. תשלם על זה אחר כך. היום פרסמנו ב-04-04, סיפרנו מה ש... הוא שתק והוא עלם. אתמול הותרה עובדת במחלקה האזרחית בית משפט השלום בפתח תקווה, כשהיא חולת קורונה. הובחנה חולת קורונה. לא מדווחים, לא כלום, לא כלום. עובדים מתקשרים אלינו, אנחנו חוששים להיות כאן, לא מעבירים את זה למשרד הבריאות, שתדעו. זה הכל פה קומבינה, ככה הם טוענים, כן? שופטים וכו', כולם יודעים ולא עושים שום דבר. פניתי לבקשת תגובה, הנהלת בתי המשפט, קיבלתי את התגובה אחרי... כמה שעות טובות, הגיעה התגובה, דווח למשרד הבריאות, אני לא יודע אם זה בעקבות הפנייה שלי, ועשו גם חקירה, ועוד אחת שהייתה לידה, יצא, הוציאו אותה לבידוד. ואז הם אומרים לי, לא דיווחנו למשרד הבריאות, לא דיווחנו לציבור, סליחה, בעניין הזה, מאחר והיא לא הייתה במגע עם אנשים. נו מה? אז זה בדיוק מתחבר למה שאתה אומר. מה שקשור אליהם, שזה כדי שימשיך, הכל בסדר, זה בסדר. אבל כשיש מישהו ליד ראש הממשלה, בסביבה שלו, שאפילו לא קשור אליו, היה איזה מישהו מעובדי הבית, אתה זוכר? לא היה בסביבתו בכלל. איזה רעש. אבל הוא לא קשור, אז למה לדווח? לא אותו משקל. אותו משקל, טוב. אני חייב לקרוא את רוני צליק. מי שמכיר את האיש, יודע, האיש תחום הבריאות, אלוף עולם בתחום הבריאות, איש עסקים שמאוד הצליח גם בתחום הזה. הוא כותב לגבי אילן. אילן צודק. כל חולה נתקע בממוצע 25 יום, לפעמים במחלקה לטיפול נמרץ, 25 ימים, לפעמים במחלקה לטיפול נמרץ, והיה ונגיע ל-800 חולים בטיפול נמרץ. ועוד אותו דבר, חולים קשים, לפני תחילת החורף, בתי החולים יהיו בקריסה, זה תלוי באופי צורת המחלה שאנשים נתקעים שבועות בטיפול נמרץ, מחוברים למכונות הנשמה, זה יוצר בלוק קריסה. האיש הזה הוא מתחום הרפואה, איתו אני לא מתווכח. אז אילן, אתה משוחרר, זהו, זה תעת שלך היום, קיבלת. ובקטע הזה אפשר להמשיך הלאה. טוב, דיברנו על הנושא של ההפגנות. בוא נלך צעד קדימה. הליכוד היום הוציא הודעה זוהמת על הפרקליטות, ההנחיות החדשות כן. של ההפגנות. תשמע, תשמע, אני... זה כבר... אתה יודע, כל פעם אתה אומר, לאן הגענו, לאן... עוד שלב, כבר אין תחתית. אני רוצה להגיד לך, שאני יודע, תוך כזה שאני במשרד שלי, אני כל פעם מקבל את ההודעות על נבעל. אני רואה עוד פתאום הנחיה של היועץ המשפטי לממשלה עכשיו, אתה יודע... זה התחיל עם היועץ המשפטי לממשלה, התחילה גנבת סמכויות דרך הנחיות היועץ המשפטי לממשלה. אחרי זה פרקליט המדינה התחיל לגנוב סמכויות, אוקיי? ועכשיו עברנו למשנים לפרקליט המדינה, שגם הם גונבים סמכויות. ומי זו הפעם? זו נורית ליטמן, המשנה לתפקידים מיוחדים, שאני לא ידוע לי מה מקור הסמכות שלו בכלל, הוציא הנחיות. ובכן מסתבר שהגברת הזו, שאנחנו מכירים אותה היטב מזה, מההיתר לקרוא לרצח ראש הממשלה, אתם יודעים שהיא סגרה את התיקים של פריים שמיר, עמדורסקי וכל החברים, אותה גברת בדיוק, אותה אחת, עכשיו החליטה שהיא עושה הנחות למפגינים, ככל הנראה מן הסתם איזה מפגינים אלה, המפגינים אלה בבלפור. עכשיו, איזה הנחות היא עושה? עכשיו, צריך להבין, אתה זוכר שדיברנו בתוכנית הקודמת עם אביחי על הנושא של העלבת עובד ציבור. עכשיו, העלבת עובד ציבור, אגב, אתם זוכרים שדיברנו ואמרתי לו, רגע, זה בהנחיות של פרקליט המדינה, וזה, אז הוא אמר לי, לא, זה לא נכון. לכן, באמת, כשמדובר בשוטרים, אתה יודע, לא בראשי ממשלה או דברים כאלה,
אז אין להם סמכות, אי אפשר... כן, צדק אביחד. אין לה להתערב, הוא צדק. אבל זה לא הפריע לנורית ליטמן בכל אופן להתערב, זה פשוט מדהים. והיא התערבה וקבעה שגם כשאתה מעליף את השוטר, לא יעשו לך שום דבר, אתה יכול לקרוא לו נאצי, הכל בסדר, רק במקרים נסיבות מאוד חריגות. אם אתה תרביץ לו, אולי יפתחו לך, אולי ישקלו לפתור לך תיק, אתה לא תאמין. יותר מזה, חסימת צירים. כן, אבל לקחתי את זה רגע לקטע האישי. לא כשוטר, האם מישהו אני שוטר עכשיו במדים, אתה קראת לי נאצי, האם אני, כפרטי, יכול לפנות על נאצי ולתבוע אותך? אני חושב שכן. לא, לתבוע אותי מה, אתה מבין? המילה נאצי, בהליך אזרחי, זו התשובה, אתה יכול. כן, זה מה שהם צריכים לעשות. אבל לא, אבל זה לא הנקודה, בועז. יש עבירה שנקראת העלבת עובד ציבור, ודרך אגב, העלבת עובד ציבור, זה אפילו לא נחשב באותן עבירות של חופש ביטוי. עכשיו, הנה אנחנו רואים שבעוד גניבת סמכות, שאין לזה שום מקור חוקי לדבר הזה. מחליטה המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, מי זו בכלל? מה פתאום, מי נתן לה זכות בכלל להוציא הנחיות? היא מחליטה לא להגיש בכלל כתבי אישום, גם נגד כשיקראו לשוטר נאצי. אלו זה הזוי. כל מה שאנחנו ראינו, כל הפרעות האלה שעושים בשוטרים, אני רוצה לומר לך, אני מבין את זה רק בצורה אחת. אני מבין את זה שעכשיו הפרקליטות עוברת לאתרת שמם וביטחונם של המשטרה. היא מפעילה לחץ על השוטרים. כן, אבל גם המשטרה בעצמה. אני, זה, בזה. זה, כמו זה... שהיום היא הודיעה, אמרה לבית המשפט, אנחנו מוכנים שהוא יחזור, אני לא מנקה את המשטרה, בועז, אני לא מנקה את המשטרה. זה גם אתם אשמים. בועז, אני לא מנקה את המשטרה, אבל אני אומר שהפרקליטות מפעילה מכל הכיוונים לחץ על המשטרה, והיא פשוט עוזרת להפגנות בצורה מובהקת. מה זה עכשיו הסיפור הזה, שאתה יכול לחסום ציר, תקשיב, אתה יכול לחסום עכשיו ציר, היא אומרת נורית ליטמן להפגנים, תקשיבו, תחסמו כבישים. מותר. דרך אגב, גם אם זה ציר ראשי, אבל לא להרבה זמן. וגם אז נשקול את זה. בעצם היא אומרת לך, תקשיב, אנחנו לא נגיש נגרם כתבי אישום, תעשו מה שאתם רוצים, תתפרעו. אנחנו אומרים לשוטרים לא לגעת בכם. תקשיב, זה פשוט פוטש נגד ראש הממשלה מהפרקליטות, מה לא ברור? כן, שמחה כותב, מדוע ימין לא מארגנים הפגנות על פי הנחיות החדשות של הפרקליטות, כי ימין לא אנרכיסטים. מה לעשות? נכון, הימין לא אנרכיסטים, אבל אני לא חושב שאתה, אתה יודע, אילן, אתה מופתע? אני לא מופתע. אני מופתע שזה הגיע כל כך מאוחר. לא, אתה יודע מה? אפילו אני לא מאמין. לא מאמין, אני לא מאמין. תראה, הפרקליטות מחבקת. היא בעצמה, אתה יודע, בתוך הפרקליטות יש מגוון, לא מגוון, רוב של שמאל, רוב של שמאל, אפילו קיצוני. אתה רואה שהם יוצאים אחרי זה לשוק הפרטי, איפה הם משתלבים. ורובם, איפה הם משתלבים, אפילו בארגוני שמאל, ארגוני שמאל אפילו קיצוניים, זה אותי לא הפתיע. מה שמפתיע אותי זה החוצפה. הם כל הזמן מעלים את הדרגה של החוצפה בהתנהגות שלהם, בחיבוק ההפגנות האלה, בעידוד ההפגנות. מה היא עשתה היום? צאו להפגין. זה מה שהיא אמרה להם. אל תחששו. החוק? תתקפו את השוטרים. זה המשמעות. כן, תתקפו שוטרים, תעליבו שוטרים, תקראו להם. אנחנו נדאג לכם. אנחנו נדאג לכם. רק אל תרביצו להם. חכה, זה עוד יגיע גם. הם מרביצים כבר, מה? כן, גם זה גם לא. תקללו את המשפחות שלהם, תגידו להם מה שאתם רוצים, אנחנו נגן עליכם. זה מה שהם עושים. אתם יכולים להסביר לי איך מזמינים לוועדות הכנסת כאלה שעברו על החוק בהפגנות? כמו אישה הדס הזה. והסקל? עברו על החוק. נעצרו. איך מזמינים אותם לכנסת לדבר? מי הם בכלל? אני לא מצליח להבין את זה. תראה, גם מה שחמור... אני מבין, כן? כי מי שמכין אותם זה מהשמאל. והם מאיימים גם. ובועז, אתה עוקב אחרי ההתארגנויות הפנימיות שלהם, ואיך הם מתכננים את הפרובוקציות. הכל מראש. הכל מראש. אתה יודע, אנחנו הרי יודעים מה יהיה עליו. הם יודעים בדיוק מה הם עושים, איך להוציא את השוטרים משיווי משקל, איך לייצר פרובוקציות. איך לגרום שיסנאו אותם. והכל זה מתוכנן, וזה מתועד. והפרקליטות לא עושה שום דבר. אני חייב לחזור לשאלה של בועז, אליך, ברשותך, אלי. אתה שאלת למה הימין לא יוצא, ואתה אמרת שהימין הוא דחמד וזה. ואני סבור, אני אומר לכם, אני באמת, בהתחלה, אתה יודע, גם אני אמרתי, טוב, הם עושים מעצון צחוק, אנרכיסטים. אני רוצה להגיד לך, אני נורא נורא מודאג. אני נורא מודאג. בגלל שזה לא רק המפגינים, צריכים להבין, המפגינים האלה יש להם שותפים נאמנים בפרקליטות, ואנחנו יודעים שהפרקליטות זה השלוחה של בגץ, אנחנו מבינים את זה, וכמובן בתקשורת. המשולש הזה, כל מה שעומד מולו זה רק משטרה. והמשטרה הזו, שים לב, מרגע לרגע נוקסים בסמכויות שלה. ומרגע לרגע מאפשרים לה... ולא נראה שאכפת לה כל כך. לא, אבל אני צריך להגיד את זה. בוא נפריד, אבל תקשיב, בוא נפריד בין המשטרה כגוף לבין השוטרים עצמם שנמצאים שם, שצריכים להגן על ראש הממשלה ולהגן עלינו. אני רוצה להגיד לך, אנחנו על סף אנרכיה.
וזה אנרכיה שמי שמכוון אותה זה מישהו מאוד מסוים, אנחנו יודעים מי זה, זה אחד שקוראים לו אהרון ברק מלמעלה. שלא יהיה פה שום ספק לשום צופה פה. יש בן אדם אחד שמוביל את כל המהפכה הזו, וקוראים לו אהרון ברק. הוא מוביל לאנרכיה, אבל התוצרות, התוצר של הדברים שהוא עשה מובילים. אז אתה יודע מה, בוא ניפגש עוד 10 תוכניות, או 20, אתה תסכים איתי, חכה, אתה תראה. אני אמרתי את זה כל הזמן, ואתם תראו שכולם יסכימו. יש ראש אחד לדבר הזה שמלמעלה מוריד את זה. ראש הרוחני, בוא תגדיר, אתה כאילו מגדיר כאילו שהוא מארגן את ההפגנות. לא, לא, הוא לא צריך לארגן את ההפגנות. עוד פעם מה קורה. דורית ליטמן היא פקידה, היא פקידה משפטית. היא מרוויחה 60 אלף שקל ברוטו, יש לה, יהיה לה פנסיה תקציבית בהיקף של 10-20 מיליון שקל. אנחנו מממנים את נורית ליטמן, פקידה במשרד המשפטים, שמחליטה פתע פתאום לעשות כביש עוקף חוק, בשביל האג'נדות הפרטיות שלה. זה באמת... כן, אבל יש לה עוד נוסעים ברכב, יש לה נהג ברכב. בוודאי, בוודאי שכן. זה הרי מדהים עד כמה הפקידים האלה, שלטון הפקידים במשרד המשפטים, לוקח לעצמו את החוק בשביל לצפצף על החוק. זה ממש מדהים. זו הרי אנרכיה שבו חבורה של פקידים שלא נבחרו מעולם, מייצרים לעצמם הנחיות, לציבור, שאותו הם אמורים לשרת, בשביל תפיסה מאוד קיצונית ומאוד מסוימת. זו האנרכיה. אתה יודע מה ההבדל בינינו? כן. ההבדל בינינו, ביני ובין שניכם? כן. שאתם חושבים שזה הפקידים. אני רואה אותם כחיילים, זה ההבדל. אבל אמרנו את זה הרגע, יש לנהג ברכב. זה בדיוק מה שאמרנו. אוקיי. תקשיב לדברים, כן. אוקיי, אז אם ככה, אז כן, אז אנחנו מסכימים. יש פה בפירוש משהו מכוון. האנשים האלה מתפקידים לפי עיקרון. לפקידים האלה לא היה אומץ, מובילים אותם. נכון, נכון, נכון. ברור שמובילים אותם, להם לבד אין אומץ. בטור שיש להם רוב. גם חלקם לא חושב ככה. נכון. נכון, וחלקם פשוט לא מבינים. לא מבין אחרי מי הולך, רובם לא מבינים אחרי מי הולך. לא שהם לא מבינים, 60,000 שקל. מה רע לה? את רוצה להמשיך לקבל את הכסף, תעשי את מה שאומרים לך. חבר'ה, ככה זה עובד. אצלי זה לא היה עובד, אצלך זה לא עובד, אצלך זה לא עבד. פקידה כזאת שמוציאה היום הנחיות, הייתה צריכה להיות מפוטרת מיד. מפוטרת מיד. לגמרי, לגמרי. אף פקידה לא הייתה מוציאה כאלה הנחיות אם לא הייתה מקבלת הוראה מלמעלה. הפסקה, כאן אנחנו יוצאים, מחצית התוכנית מאחורינו. מיד חוזרים כאן לתל אביב עם השאלות שלכם והתשובות שלנו, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו כאן, תל אביב. היום איזה גביר ככה נעים. כן, בגלל. מה שכן, אני לא יודע, בא לכם סביב קצת המצלמה, תראו איזה יופי יש כאן לידינו. אני מסתכל עליהם קצת מלפני התוכנית. יש כאן שיעור תורה. כן. לא בטוח שכולם אפילו דתיים, איזה כיף לראות את זה. הנה, בואו נסביב את המצלמה. זה טוב לראות דברים כאלה. נכון. אתם יודעים, אם קרה משהו טוב בקורונה, באמת, אותי ברמה שלי זה מאוד, מאוד מרגש. אתה רואה בכל מקום בארץ קבוצות של מתפללים בחוץ, מנחה, ערבית, אתה רואה אותם בחוץ מתפללים, אתה רואה בכל ארץ ישראל, אתה יודע, זה החצי הכוס השנייה של הקורונה, דברים שלא ראו קודם לכן, ואני ככה כל פעם רוצה לצלם, אבל באמצע נהיגה זה בעייתי, אז אני לא מצלם, אני נוסע כל יום בכביש, שהרבה פעמים אני רואה אנשים שעוצרים לצד הדרך, מפרצי חנייה וכאלה, ויורדים מהרכב ומתפללים מנחה. אני מספיק את המנחה הערבית, אני כבר פה, אבל פשוט תענוג לראות את התמונות האלה, וזה מרגש כל פעם מחדש. טוב, מנדלבליט, ביקשת לקבל חומרים. זה מדהים, אנחנו חוזרים כל הזמן לאותו משרד משפטים, שלמעשה עובר על החוק, מצפצף על החוק, לא שומר על שקיפות, ועוד מלהג איתנו כל הזמן על דמוקרטיה. אני ביקשתי, זו דוגמה קטנה, ביקשתי ב-14 ליוני, באמצע יוני, את חוות הדעת של פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן, בעניינו של מנדלבליט בפרשת הרפז. הרי שם אפשר להוכיח בצורה הכי מפורשת, ששי ניצן חיווה את דעתו, שלא סגרו את התיק מחוסר אשמה, אלא למעשה מחוסר ראיות. הכי קל זה ללחוץ על איזשהו כפתור שם במחשבים של משרד המשפטים, ולשלוף את זה, כמה לוקח? יום, יומיים. אחרי חודש קיבלתי תשובה שמעריכים את זה. היום קיבלתי תשובה כבר בפעם השלישית שמעריכים את זה עד 10-9. למה? בגלל הצורך להתייעץ עם גורמים בכירים. מנדלבליט מתייעץ עם עצמו? איך זה עובד שם? מה הבעיה למסור מסמך חוות דעת שאמורה להיות שקופה? זה הרי מדהים. עכשיו אני גם ביקשתי עוד דבר, שבועיים אחרי זה, את עלויות
את עלויות העליות של, של עורכי הדין של מנדלבליט בזמנו, כן. הרי הוא לקח שלושה עורכי כן, דין. כן, על החשבון, לא על חשבוננו. פרטי, על, בטח, הוא לקח על חשבון הציבור, לדעתי זה מאות אלפי שקלים. ביקשתי להגיש לי את, ה, את הדף ההוצאות שלו. עד שוב פעם דוחים, ודוחים. אבל בסוף אתה תקבל, אין להם ברירה. בסוף, לא, אתה יודע מה הם עשו לי עם המסמך הזה של... נתניהו, מסמך של מבקר המדינה, הם המציאו איזשהו תירוץ שזה חומר גולמי, ואי אפשר לשחרר אותו, וזה חומרי חקירה, והם שיקרו, ועכשיו זה בעתירה בעליון. מה הם עושים לך? הם מתישים אותך, גורמים לך ללכת לבתי משפט, מבקש משר המשפטים, אולי הוא ייתן לך. זהו, הם יקרו את כל העניין הזה. הם עושים... בחירות, אלי, בחירות, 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 ועוד פעם בחירות, עד שזה יצליח. זה מה שהבעיה, הבעיה היא שהאנשים האלה שאמונים על החוק, מצפצפים על החוק כל יום. מצפצפים עלינו, מצפצפים על הדמוקרטיה, מצפצפים על השקיפות, לא מוסרים מידע כשהם לא רוצים למסור אותו, שזה לא נוח להם. מנדלבליט הפך למישהו, אני אומר את זה פה בצער רב, הוא עבריין. הוא עבריין לכאורה, אוקיי? אבל בן אדם שמסתיר שלדים כל כך, כל כך הרבה שלדים בארון שלו, בוודאי ש... איזה ארון? ארונות. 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 ארון. כן, קודם כל, קודם כל, מה שאתה אומר זה, זה, זה חמור ביותר, וזה כמובן, צריך להבין, זה, מנדלבליט בסך הכל הוא יש לו כתף, כתף מאוד רחבה, כתפיים רחבות, להגן על כל העבירות שעושים שם הפרקליטות, הוא פשוט עומד בפרונט וחוטף את האש, ואנחנו מנסים להראות גם מי נמצא מאחוריו דרך אגב. ואפרופו, אני רוצה, הנושא של החשאיות הזו, כמה דברים קטנים, שימו לב שהנחיות האלה של, של נורית איטמן, אני לא מצאתי אותם, חיפשתי אותם, בכלל לא יודעת איך הגיעו להם. אתה יודע, אגב, שאיך בכלל נודע עליהם, בכלל באיזה דיון בבגעת שהיועצת המשפטית של המשטרה סיפרה עליהם, זה בכלל משהו פנימי וסודי. אוקיי, בואו, רק לשם המחשה נבין, במקרה פורסם היום. עוד דוגמה אני אתן לך. יש לי צוות, אני עובד עם צוות של אנשים מקסימים, שהם, מה שהם עושים, הם, אנחנו אוספים מידע על הסתה, הסתה לרצח, המרדה או דברים מסוג הזה, ואנחנו פשוט מעבירים את זה למשטרה. אוקיי? עכשיו, תראה מה קורה. זה סיפור מאוד מעניין. אנחנו מגישים תלונות למשטרה, עכשיו המשטרה מקבלת התלונות, ומה המשטרה עושה? המשטרה זה באמת מוגזם, לא רוצים לחקור את הדבר הזה, כאילו, אתה יודע כמה הסתה יש ברשת? לא נצא מזה, באמת, זה יותר מדי עבודה. חוץ מזה, בינינו בסוד כזה לצופים, הם גם יודעים שלא ממילא לא יצא מזה שום דבר, נורית ליטמן אמרה לו שכאילו בקריצה שהכל בסדר. אז מה המשטרה עושה לך, אתה יודע? אני שמעתי היום הקלטות של שיחות, מתקשרים אליך המשטרה, אומרים לך, תקשיב, אתה שולח את הקישור נניח של איזה הסתה לרצח ראש הממשלה או משהו כזה, אוקיי. תאמר לי בבקשה, מאיפה יש לך את הקישור? למה הקישור הגיע אליך? מי אתה בדיוק? יש לך קבוצה? אנחנו רוצים שתבוא עכשיו למשטרה, אנחנו רוצים לחקור אותך. וככה הם פשוט, זה פשוט לא נתפס. המשטרה, כדי בעצם לדחות את התלונות שלך, או להקטין את מספר התלונות, הם מתחילים לחקור אותך, להציק לך ולהטריד אותך. ויותר מזה, יש להם גם ביטוי מדהים, אתה לא תאמין. תגיד, יכול להיות שאתה מתלונן סדרתי? שמעת את הביטוי הזה, בועז? מה זה מתלונן סדרתי? אחד שמספר להם על 10 הסתות לרצח, אומר, חביבי, די, מספיק. 10 הסתות, אתה לא יכול יותר להתלונן. במקום לתת לאותו בן אדם מסכות, להגיד לו תודה רבה, לתת לו צלה של אזרח טוב וכו', הם מאשימים אותו שהוא מתלונן סדרתי, ומטריד אותם ומפריע להם את המנוחה שלהם, ומספר להם על הסתות לרצח. הנה, אתה כבר מבין איך זה עובד פה. אני חושב שהצופים גם מבינים. טוב, רק שנייה, אברהם כותב לנו כאן, אני חייב לקרוא, אני קורא הכל. אתם סתם יושבים כמו סקנות מקולנות על מערכת המשפט, מעדדים את כל המחדלים שאנחנו יודעים, מנדלבליט בן ארי חיות, לא מוצאים שום פתרון, סתם רוכלים לנו את הלב. תעבור לנשיונל גיאוגרפיק, מה אתה צופה בנו, אם זה סתם וסתם וסתם. אגב, אתה פשוט לא מקשיב, כי אנחנו כן מוצאים כל הזמן פתרונות. ובית, לא היית יודע, לא על בן ארי, לא על חיות ולא על מנדלבליט, אם לא היית צופה בנו. אני אבל חייב את התשובה. תודה, אני אגיד רק לאברהם, אנחנו סודקים את החומה הזאת, עוד צדק ועוד צדק ועוד צדק. עזוב, הוא יודע, אתה לא צריך להגיד לו, נו, מה, הוא עבר לנשיונל גיאוגרפיק, חזר מיד. ולנורית ליטמן, אני רוצה להגיד דבר אחד מסוים. איפה היית שהפרקליטות שלך, הרי זה שלהם, רדפה אחרי אורלי לב? בהפגנה של ליד. איפה את היית עם צווי התרדה מאיימת? רדפתם אותה? איפה היא הייתה? הם הזמינו אותה. החקתם אותה? מס? איפה את היית? הייתה עסוקה בה? כן. טוב, בואו רק קצת מהפרשנית שלנו, אינה, שתמיד עוזרת לנו כאן בתוכניות. היא כותבת ככה, ויודעת, עמותות יכולות לבקש להשתתף, מה שדיברתי קודם, אישה הדס וכל זה. עמותות יכולות לבקש להשתתף בדיונים בוועדות הכנסת השונות. אישה הדס יסד וחבר בשתי עמותות, זכות הצעקה וחוזה חדש, בה נמנע גם גונן בן יצחק, ולכן הם יכולים, אבל אני מצפה מחברי הכנסת שיגידו, אנחנו לא מוכנים לקבל כאלה שעכשיו היו עצורים או שעברו על החוק.
לא מוכנים, לפחות שתהיה את האמירה הזאת. הוא בא, עושה להם קרקס שם, כאילו מי אתם בכלל? אז זה דבר אחד. דבר שני שהיא כותבת ככה עינה, אלי ציפורי יכול לבקש מחבר כנסת מימין שיושב בוועדת חוק, חוקה ומשפט, להפעיל את הסמכות המוקנית לו בתקנון הכנסת, שנכתב מתוקף חוק יסוד הכנסת, וידרוש את מסמך חוות הדעת של שי ניצן ממנדלבליט, על פי מנדלבליט חייב לתת את כל המידע, במלואו, ואותו חק יכול לחייב את מנדלבליט לא רק למסור את המסמך, אלא גם להופיע מולו בוועדה, לתת לו תשובות. החכמתי. כן, וזה... אם אני לא אקבל, אני אעשה את זה. אז הנה, אז תודה. תודה. אנחנו עכשיו הולכים לכיוון... עוד דבר קטן, אם אפשר. רק בוא נראה מי יושב שם בוועדה, חכה. אתה אולי תפלו על איזה... אני אברר זאת. אבל יש לנו משלנו שם, כן. נכון. עוד דבר קטן, אם אפשר להגיד. לגבי אברהם, נכון, מקודם, מה אנחנו נעשה? אני שומע את הדברים האלה לא פעם. יושבים הצופים, סליחה שאני אומר את זה, אני הולך להרגיז כמה צופים. אבל רואים אותנו הצופים. ואתה יודע, אוכלים פופקורן, מפצחים גרעינים, מסתכלים מה שלוש סקינות האלה מדברות. הכל בסדר. אבל תזכרו רבותיי, אנחנו לא יכולים להמשיך לשבת פה בשקט, לדעתי, זאת טענתי. יכול להיות שלא תסכימו איתי. אנחנו לא, העם לא יכול לשבת בשקט. העם צריך להתחיל להפגין נוכחות. אני כמובן נגד אלימות, אבל אנשים צריכים להתחיל להבין שזה מלחמה על הבית, זה מלחמה על הילדים שלנו, זה לא משהו מצחיק. ולכן, כל אחד, מדבר עכשיו על הפריפריה, הפריפריה צריכה סוף סוף, באמת. ומה יעזרו הפגנות? לא, עזוב הפגנות, תראו נוכחות, תראו נכונות לצאת החוצה. אילן, ואלי יקיריי, העם צריך להראות נוכחות בקלפי ביום הבחירות. ולא יכול להיות שאנחנו יודעים היום בוודאות שלפחות שישה מנדטים של הימין לא הגיעו להצביע. זה הנוכחות היחידה שאנחנו צריכים. אבל פה בועז, אני חלוק איתך, הבנתי, זה דעתך, ודעתי אחרת. אני אומר, תסתכל אותם, תסתכל את אנשי השמאל הקיצוני. הם עולים על הקשרים, הם לא עושים שום דבר. רק אם מתקלים האלה, למה אנשי הימין למשל, לא עולים, לא מדבר איתך על אנשים כאלה מאורגנים כמו אורלי לוי, אנשים כאלה שנותנים את נשמתם כל הזמן, יש כמה כאלה שעושים את זה. לא אלה, לא אותם מפגינים. מדבר עכשיו על העם עצמו. למה מקריית שמונה, טבריה, יוקנעם, באר שבע, אילת, לא יוצאים לגשר הקרוב עם שלט רבותיי, תפסיקו עם זה כבר. את מי זה מעניין השלטים? למה? אתה מסכים איתי? זה לזה עוצמה אדירה. אתה מסכים איתי שאם תהיה כאן ממשלת ימין אמיתי, אמיתית, לא כחלונית, ממשלת ימין אמיתית, 63-64 מנדטים, זה הדבר היחידי, אם היא תפעל, כן? זה הדבר היחידי שיכול לשנות את בג"ץ. כן, אבל יש איזה... רגע, אתה מסכים איתי? מסכים איתך, אבל... אז צריך אותם בבחירות, והשלט לא יעזור. כמעט אבל. אני חושב שאם השלט הוא יביא את השינוי, לא יביא. אבל בוא יקר, אתה עושה רדוקציה פה, סלח לי, רגע, תן לי לומר לך. אתה לדעתי מפספס לו נקודה. כדי שהפוליטיקאים שלך, אלה מהימין, ילחמו כמו אריות... שיפגינו להם בבית. רגע, שנייה. לא בגשר. עזוב, אני אומר את זה כל הזמן. לא צריך להפגין להם בבית. הם מסתכלים, הפוליטיקאים שלנו, מה הם עושים? תבין, תמיד זה פוליטיקאים. הם מסתכלים רגע, כמה המצביעים שלו הם כאלה פנאטים? מה אני יכול לעשות? אולי יזיז את עצמו, הם לא ילחצו עליו. עכשיו, אם העם שלנו לא יראה, עזבו, לא צריך להרביץ לאף אחד, לא צריך ללכת לירושלים. המשטרה מרשה לך להרביץ. לא, נכון, אגב, זה אותו נכון, בסוף זה יבוא הפוך. אבל אני אומר, רבותיי, אנחנו, ועכשיו תראה, אתה יודע מה הבעיה היחידה שלנו? כי אנחנו תמיד בקטע שאנחנו לא שונאים, אנחנו רק נחמדים, רוצים לחבק, והשמאל מרשה לעצמו. ולמה זה קורה? אני אומר לך, כי השמאל זה ישראל הראשונה כזה, הם מרגישים, יש להם את הזכות לשנוא את ישראל השנייה. בישראל השנייה, סליחה שאני אומר את זה, יש להם מנטליות קצת, סליחה, לא לכעוס עליי, קצת מנטליות של עבד כזה. רבותיי, ישראל השנייה, זו המהפכה שלנו עכשיו. אנחנו עכשיו צריכים לעלות ולהיות ישראל הראשונה. ואנחנו צריכים לשים את כל רגשי הנחיתות בצד. אנחנו האנשים, אנחנו מלח הארץ האמיתי פה. וברגע שאנשים, הצופים שלנו, בכל הארץ, מהימין, ירגישו שהם האנשים מספר אחת פה, זה המדינה שלהם, הם גם יתחילו לשחרר את הרגשות שלהם, הם יצאו לקשרים, הם יבואו לבית המשפט העליון, יבואו לפרקליטות ויפגינו. ותדע לך שברגע שהדבר הזה יקרה, המדינה הזאת תשתנה. וגם הפוליטיקאים שלך ישתנו. ברגע שכל המפלגות בימין היו עושות פריימריז, הכל היה משתנה. נגד חיילה, אתה מייחס להפגנות הרבה יותר ממה שהם. זה בסך הכל רבע מנדט יוצא בכל סוף שבוע. עכשיו, תראה, אנחנו כעיתונאים אמורים להמשיך לחשוף את עוולות הפרקליטות כדי לשקף לציבור הימני את העוולות האלה. ובוא נגלה לציבור, יש עוד הרבה. זה עבודת קודש. מה שאני מצפה מהציבור הזה, ביום של הבחירות, לתת רוב לימין כדי לרסן את המערכת הזו. וזה יקרה. והשיקוף של החשיפות האלה יבוא בקלפי, לא בהפגנות כאלה ואחרות. טוב, לפני הפסקה, לפני הפסקה, אני רק אומר לך שאינה ממשיכה לתת לנו את הפרטים. מי שחבר בוועדת חוק, חוקה ומשפט מימין הם אוסנת מרק, גדעון סער, אריאל קלנר, שלמה קרעי, איילת שקד, יעקב אשר. שלמה קרעי. אני חושב שפנצת את הפתרון. שלמה קרעי. כן, שלמה קרעי. תתכונן לטלפון מלי ציפורי ערב, תהיה זמין, הוא זמין תמיד עד מאוחר. היחיד שמשפצה יסמוך. והוא יביא לך את המסמכים ויזמן לוועדה את מנדלבליט. בסדר גמור. כן, כן.
אגב, אני אגלה לך שכבר, הנה אמרה לי את זה כבר לפני איזה שבוע, ופניתי למישהו בנושא אחר, תביא לוועדה, בוא נשמע. בוא נשמע. זה היה בנושא של ליאת בן ארי, אבל עכשיו היא בשבעה, אבל גם זה יטופל. רק תגיד, הארכה האחרונה היא עד 10 לספטמבר. אם עד 10 לספטמבר אני לא מקבל, אני פונה לקרעי. אני יודע, אני אפנה אליו לפני. לא, לא, אפנה אליו מחר. גם וגם. אני אפנה אליו מחר. גם וגם. טוב, אנחנו כאן יוצאים להפסקה האחרונה, ומיד נחזור. איך קראו לגולש אברהם, שאמר אין פתרונות? הנה הפתרונות, ראית? אופס, פוק, פתרון, איזה יופי. הוא בנשיונל גיאוגרפיה, לא רואה. טוב, הפסקה, אנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים כאן בתל אביב, איזה כיף שוב. אני מסתכל כל הזמן על שיעור התורה כאן, ו... בתוך תל אביב, מתחת לתיאטרון. שומרים גם על המרחק. אין, אין. ברור ששומרים על מרחק, זה לא שמאל. זה לא התכנסות שמאל, אל תתבלבל. קשובים ושומרים על מרחק. כן, קשובים, שומרים על מרחק, ושיעור תורה שנמשך כבר שעה ויותר משעה, כאן בחיקר... פשוט כיף לראות את זה. ממש. כיף לראות, והייתי מת להיות שם. טוב, לפחות מחר אני עולה לתורה, עכשיו נזכרתי. 8 בבוקר, אני מחר ביישוב מורשת, יש בר מצווה לרועי תולדנו, הנה על הדרך, מהמשפחה. אז מזל טוב, רועי. מוזמנים גם לשבת, הכי כיף, תאמינו לי, כיף, כיף. אני אומר לכם, הדברים האלה, אלה הדברים שמרגשים אותי. מסורת והאחים. היינו בהפגנת המחאה על הבגצים בבית המחבל, עם ברוך בן יגאל, ברחבת המוזיאון, שבוע שעבר. ובסיום ההפגנה התפללה שם הקבוצה של אנשים תפילת ערבית, וצילמתי את זה בסלולר ופצתי. ואתם רואים את התגובות, איך אנשים מתרגשים מלראות דבר כזה, אפילו שזה מתקיים כל היום. וזה... עם ישראל וארץ ישראל, זה לא בלפור. אי אפשר לנתק את זה. כן, זה לא לטפס על המנורה וכל ההזיות והדברים האלה, ואנשים שבכלל לא מבינים מה שהם עושים שם, צריך לומר. היהדות זה חלק מהבסיס שלנו. כן, טוב, יש כאן ויכוחים בעניין הזה של הרבה אילן צודק עם ההפגנות, קצת אני, קצת אלי, אתה צודק, אבל אני חייב לומר דבר אחד. השמאל מפגין כבר 200 שנה, וזה לא עוזר לו. אז בואו נדבר שההפגנות לא עוזרות שום דבר. ההפגנות לא עוזרות שום דבר. ההפגנות רק מחזקות את חברי הכנסת שלא עושים כלום, שהנה מישהו עושה לנו את העבודה. שהם יעשו את זה. מותר טיפה לחלוק עליך? תמיד מותר. אני לא מסכים עם הטענה שההפגנות שלהם לא עוזרות. אני חושב שההפגנות שלהם כן עוזרות להם. ידידי היקר, מציאות. תסתכל איפה הגענו, שהמשטרה מפחדת מהם כבר. מציאות, הם מפגינים. כמה זמן קריים מיניסטר מפגינים? חודשיים נדעתי. לא, לא, לא. 4 שנים הפעילות הזאת, כמה? בסדר, הם גם סודקים תוכל. רגע, מה, בכיכר גורן. בכיכר גורן ובתל אביב כל מוצ"ש. והפגנות, הפגנות, רגע, רגע, הם התחילו את ההפגנות. מה קרה בבחירות? ביבי קיבל עוד 3 מנדטים. כן, אבל... עדיינו, זה לא... צריך להפגין, אני בכלל צריך להפגין. אני כל הזמן, כשמדברים את ארגוני הימין, יש הפגנות, הייתי אומר להם, למה אתם לא הולכים להפגין ליד הבית של ליברמן שלא נכנס? תפגינו לידו, תפגינו מול חברי הליכוד שלא עושים שום דבר. לכו תפגינו להם בבתים, שיפטרו את מנדלבליט. כל המתמדו להם שלטים, תפטר את מנדלבליט, תפטר את מנדלבליט. לא, לא נצבל לך פריימריז. ואז הם היו עושים צעד, הם רואים שאתה עושה להם את העבודה, והכל בסדר, אז עולם כמין הבנו, כן, שום דבר לא משתנה. הפגנות הנקודתיות האלה, נגיד, ליד ביתה של אורלי ברלב, וצריך להמשיך להפגין נגד, ליד ביתו של מנדלבליט, ונגד גם שי ניצן, למרות שהוא מחוץ למערכת, בסופו של דבר, ההפגנות הנקודתיות האלה עוזרות יותר, ותראה מה קרה עם ההפגנה של אורלי לב. תראה, אני אחזור אותך, אילן, תראה, השמאל שופך במשך ההפגנות האלה מאות מיליונים על ארגון. וימשיך לשפוך. נכון, וימשיך לשפוך מאות מיליונים, ותראה מה קורה. בעצם, הוא חושף את פרצופו המכוער. הוא חושף את פרצופו המכוער. יש רק הנחת יסוד אחת, חבר'ה, ברשותכם, יש הנחת יסוד אחת, שאני חושב שאתם מפספסים אותה. והיא שאתם חושבים שהתוצאה צריכה רק להתבטא בקלפי. תזכרו שאנחנו דיקטטורה בכלל. הקלפי לא בכלל קובע מי המנהיג פה. עכשיו, מה שאנחנו רואים כרגע, זה פשוט צדיקה, סדק, בדמוקרטיה, כביכול עוד שמה שנותר פה. ראש הממשלה, הם מנסים להוריד אותו לברכיים, הם רוצים לגרום לו להגיד, די, אני לא מסוגל יותר. תקשיב, זה עבר, הפך למשהו הזוי, וכל הרשויות והתקשורת וכו', לא במקרה עושות את זה. כי אם הם יפילו את נתניהו, וצריך להבין, נתניהו זה מישהו שמייצג את העם הציוני, את הציונות. אם הם יצליחו לעשות את הדבקה ויעלו איזה מישהו אחר, אנחנו גמרנו, שתבינו, הם כבר שולטים לחלוטין בכל המערכת. לכן אני אומר, עכשיו אני אומר לך עוד דבר, מה זה הפגנות? ואני פה גם חולק עליכם.
הפגנות זה לאו דווקא, אתה יודע מה, מה הפגנה מבטאת? הפגנה מבטאת מחויבות של אנשים. ברגע שאתה מוכן לצאת מהבית, אם האנשים שלנו ירצו לצאת מהבית, סתם יעמדו על גשר, סתם יבואו לבקר בפרקליטות, יגיד שלום. תדע לך שזה מה שמרשים אנשים, המחויבות, זה שאתה מוכן לצאת. כרגע אנחנו מדברים על 2.5 מיליון בוחרים, שיושבים בבית רובם, אורלי לב ועוד כמה אנשים, ואבי סבק, ורן קמי בוזגלו רצים בשביל כולם, נכון? ומתן פלג רצים בשביל כולם, וכל השאר יושבים מסתכלים כזה, אתה יודע, ורואים מה הולך לקרות פה. זה לא יכול לעבוד, רבותיי, זה לא עושה אפקטי. כולם יודעים בעצם שזה כמה אנשים בודדים שעושים את זה. העם צריך להראות, אני אומר, מחויבות. ואני אומר, אני יודע שיש מה לכם מוזר. העם שיושב ובוכה, ואני לא אשכח, אחד שכל הזמן היה כותב לי, בתוכניות, ואז יום אחד שאלתי, הוא אומר לי, לא, זה, N61, נתת כל מיני, זה, ואז שאלתי אותו, תגיד לי, מה למי הצבעת פעם אחרונה? אמרתי, לא הלכתי. אמרתי, מה אתה מתווכח בכלל? נכון. תלך להצביע. זה גם, אתה גם לא זה גם, זה קודם. בסדר. לא יכולים, השישה מנדטים האלה שלא באו להצביע לפחות, לא יכולים לבוא ולהתלונן. לא יכולים. זה לא סותר. זה שני דברים מקבילים. בסדר, לא אמרתי סותר או לא, אבל בלי זה אין כלום. מסכים איתך גם. יכולים גם אם יעמדו עכשיו 500,000 איש. גם בזה אתה צודק. וגם יעמדו מיליון איש מסביב לבגץ, וזה לא יהיה, לממשלה הפריטטית, הפתטית, הפתטית הזאת, אין את האפשרות להעביר את החוק, אז זה לא יעזרו מיליון איש. צריך אנשים שיבואו. ואילן, זה לא יצליח מול ביבי. הם לא יצליחו לשחוק אותו, ולהפך, זה רק מחזק אותו. אני מתפלל כמוך. מסכים. ואנחנו צריכים... עובדה, זה לא, אתה לא מחזק אותו. אתה לא מייצר תמונה לא קיימת. ואני מצפה שאנחנו כולנו כל העם נתמוך בו, זה מה שאני אומר. טוב, גם אם לא כל העם. אנחנו רוב מכריע פה, גם אם לא כל העם, אל תשכחו, בין היהודים אנחנו מכריע. שיש באמתחתו עוד כמה כלים, סודן על הדרך, עוד היו פה דברים ושינויים ודברים אחרים, ואני מזכיר לכם שהעם זוכר תמיד את המשפט האחרון. תמיד הוא זוכר רגע לפני מה היה אתמול, הוא לא זוכר מה היה שלשום. ומה היה שלשום? שלשום ריבונות, ריבונות, ריבונות. עשו קמפיינים, בלגנים, טה-טה-טה-טה-טה. איך איחוד האמירויות בלי ריבונות? מי מדבר על ריבונות היום? שקט. אין. מה מדברים היום? מי המדינה הבאה? הוא הוריד את זה מהשיח. אחד מול כולם הוריד מהשיח, חבר'ה, זה לא יעזור. זאת המציאות. זאת המציאות. עם כל הכוח שמייחסים בסקרים וימינה וכל זה, בסופו של דבר, ראש הממשלה הזה מבין פוליטיקה יותר טוב מכולנו. מה שחסר לו היום זה שני דברים, צריך לומר את האמת. אחד, יש לו בתוך המשוואה הזאת שהוא בנה משתנה, שנקרא קורונה, שאיתו אף אחד לא יודע איך המשתנה הזה משחק. הוא היום ככה, מחר או אחר, אתה לא יכול... זה לא איזה משפט פיתגורה שאתה שם ואתה יודע את התוצאה, שהוא תמיד יודע גם מראש מה יכניסו לו בדברים. אז זה אחד, ושתיים, אין לו את 61, ה-61 האורגינליים, לא 61 בכאילו. אין לו. עם שני הדברים האלה, ראש הממשלה צריך להתמודד. ואם הוא, יחד עם זה, ואם כתבי האישום התפורים האלה, ואם תקשורת מהשמאל שיושבת לו כאן כל היום על הראש, ואם כל מה שהוא עובר, וההפגנות, וההסתה לרצח, והמשטרה שנגדו, והפרקליטות שנגדו, מהמשפט, כל מה שאתם רוצים נגדו, האיש הזה לבד, מסובב את כולם. אני חייב לומר לך זה... מסובב את כולם. מה לעשות? זאת אומרת המציאות. אני חייב לומר לך זה משהו. קודם כל, העמידה... של נתניהו, אני חייב לומר לך, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. הבן אדם, יושבים לו על הראש, מציקים לו, מטרידים אותו, מטרילים אותו מכל הכיוונים, זה לא, אין לו רגע שקט, ולמרות אותו מצליח לתפקד בצורה פשוט בלתי נתפסת. עכשיו, צריך גם לזכור, הרבה פעמים אני רואה אנשים שמאשימים אותו שהוא עשה ככה או ככה. תשמעו, אנשים צריכים להבין, אין לו את כל הכוח ביד, הוא לא יכול לעשות כל דבר. הוא בעצם משחק, בוא נגיד ככה, אם מישהו משחק שחמט פוליטי, הוא הרב אומן של השחמט הפוליטי, נתניהו. אין שני לו בדברים האלה. והוא עוד משחק כשלקחו לו חלק מהכלים. מאוד קשה לתפקד ככה, אבל עדיין הוא מצליח להישאר ללוח. אנחנו אבל כולנו חייבים לתמוך בו, חס וחלילה שלא יקרה מצב, אני אומר את זה. אני מודאג, מה שמדאיג אותי, שהם יצליחו למוטט אותו. אין סיכוי, אין סיכוי. הוא חייב להיות חזק, וזה אסור לו, אין לו זכות בכלל לבוא ולשים את ה... אסור לו פשוט לוותר. אני חושב שאתה לא מעריך את החוזקה שלו שנובעת מההצקות האלה, הצקות המגוחכות. מחשלו מחושה לגמרי. נכון. יש פה תחושה, יש פה תחושה של שליחות, יש פה תחושה של חוזקה, דווקא מול ההצקות המגוחכות והנלגות האלה והאנרכיסטיות האלה, ואני, אתה יודע, המאיימות האלה. הזה, נכון, מאיימות כביכול, לא כביכול, מאיימות. מאיימות. ואני רוצה להגיד עוד דבר אחד. אני מסכים מאוד עם השר אמיר אוחנה בקשר לקמפיין הבא. הוא צריך להתבסס, לא כולו, אבל ליבתו ועיקרו על מערכת המשפט וריסונה, כי זה תופס
מאוד, לא, אתה אמרת, הריבונות נשכח, שלום צריך, הקידום השלום, איך הפוטנציאל הכלכלי, והכלכלה פה דרך אגב חוזרת, חוזרת, היא חוזרת, יש שיפור במפה הכלכלית פה, רמת הגיעות של כרטיסי אשראי חזרה טרום המשבר, אנשים מתחילים לבטל את ההקפאה של המשכנתאות, הנתונים האלה התבטאו כבר באוקטובר, אנשים שוכחים את זה, הכלכלה מאוד משתפרת. אז זה מה שהציבור זוכר, הוא זוכר את ה... בוא נגיד שנתניהו ייקח אותנו לבחירות שהמצב יהיה טוב. המצב יהיה טוב, הרבה יותר טוב, הרבה יותר כלכלי. ברור, ברור, זה בעניין הזה. אני רוצה משהו חשוב ששניכם ככה דברו אליו עד ככה בדקות האחרונות של התוכנית. אתה כתבת על רוני אלשיך, החמקן. לא ידעתי, לא ראיתי, לא שמעתי. עודד כתב לנו על זה. האיש הרי מקבל כבר מקדמת דנה סיקור רעית בידיעות אחרונות. עכשיו הוציא ספר, לקראת הספר הוא התראיין. ומה הוא אמר שם? התוכנית שהייתה לו בטלוויזיה, בזמנו בתפקיד. כן, בתוכנית. זה היה את יחסי ציבור הראשונים. ושואלים אותו שם, הרעיון המלא לא התפרסם, זה רק כמה משפטים וכמה שאלות. פרומו של הרעיון, שואלים אותו, ידעת על תרגילי החקירה? הוא אומר, לא, זה בכלל לא ברזולוציה שלי, אבל מה הוא אמר אז לאילן הדיין, אני קורא כל מילה בעדויות נגד נתניהו. אז איך לא ידעת על תרגילי החקירה הבולטים מאוד, המהותיים מאוד, הלא חוקיים מאוד, נגד... ולמה הוא קורא? לדעתי הוא הלבין אותם. הוא חלק מה... ואז שואלים אותו, תראה איך החבורה הזאת מגלגלת את התפוח אדמה הזו הלועד. שואלים אותו שוב על התרגיל החקירה לניר חפץ ולשאול אלוביץ', והוא אומר... יש פסיקת בגץ, דברים כאלה שמותר, לא מותר, וחוץ מזה יש פרקליט מלווה. מי זה הפרקליט מלווה? פרקליטה מלווה. ליאת בן ארי. משמע, רוני אלשיך מגלגל את האחריות לליאת בן ארי. מעבר לזה, כל... אני רוצה לקרוא את התשובות המדויקות שלו בקשר לממד החמישי, זה לא, זה הופיע במשפט אחד. האיש התחמק גם מימת הדין בנושא הזה. הוא בורג מרכזי בחוזה... הדגש הוא למילה בינתיים. בינתיים. התחמק לא, בינתיים. אנחנו לא נרפה בזה. לא נרפה. עד שהכל יצא לאור. כן, תראה... זה הכל יש... מתחבר, נכון, אילן? הכל מתחבר, ויש משהו שחשוב להבין. אני רואה הרבה פעמים שמסתכל באינטרנט, בתגובות... אני מסתכל על אילן, אתה יודע שהוא מדבר, אני רואה כאן בועות, בגץ, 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 בגץ. לא, דווקא כן, פעם... לא, באמת... לא, זה מה שאני מדמיין. אוקיי, לא. אבל, אבל, אפשר קטעת את חוט המחשבה. לא נורא, כן, כן, אלשיך, אלשיך. אלשיך, אלשיך, זהו. אז מה שרציתי להגיד, אנשים, אתה יודע, אני רואה באינטרנט שאנשים תמיד כותבים, כן, נניח מישהו עשה משהו, מין מינה אותו, נתניהו מינה אותו. תמיד, אתה יודע, מישהו עשה משהו, נתניהו מינה אותו. בוא רגע נבין משהו. לפוליטיקאים בישראל יש סמכות עדיין, עדיין, כן, חכה, למנות בעלי תפקידים. למשל, אמיר אוחנה עכשיו אמור למנות את מפכ"ל המשטרה. אבל האם הצופים באמת חושבים שזה המינוי של אוחנה? אוקיי? אז בוא רגע נזכיר לצופים. היה אחד שקראו לו גל עיר, שזוכרים אותו? מינו אותו, נכון? ואז הגישו עתירות, וכמובן, הוא מצאו עליו תיקים והוא לא נייר, נכון? היה אחד שיקו אדרי, עכשיו, צריך להבין איך המערכת הזו עובדת. היא פשוט מנפה כל מי שלא נראה לה, עד שנופל אחד כזה, כמו רוני אלשיך, שמדים, רוני אלשיך הזה, הוא יסתדר איתנו, הוא טיפוס חלש כזה. ודרך אגב, כשרוני אלשיך נכנס לתפקיד, הוא מהר מאוד מבין שהכוח נמצא בפרקליטות ובגץ, ואז הוא מתיישר לפיהם, והנה התוצאה. לכן אנשים לא מבינים איך בן אדם שנתניהו הבין, יהיה פתאום נגדו. זה הסיבה, ככה זה עובד פה. ובתקשורת, ובתקשורת, שסייעד אחד... תקשורת כמובן, ודאי, נכון. בחלק מכלי... תפסיקו עם זה התקשורת, אנחנו תקשורת. נכון. וראית היום, ראית היום סקרים שאנחנו גם תקשורת מובילה. בתשקורת. סקרים שלא אנחנו הזמנו. תקשורת השמאל. אנחנו תקשורת, הם תשקורת. כן, בסדר. אנחנו והם, הם ואנחנו, כל אחד עם הדעה שלו. אני אגיד לכם את האמת, אני תמיד אומר את האמת. וכשאומרים לי, יש לך אג'נדה, תאמין, אני אומר בוודאי, אני גם אומר שאני כזה. ההבדל, אני מדבר על כאלה שלא אומרים שהם כאלה. אני אומר, אני יש לי אג'נדה של הימין, כלי התקשורת שלי נולד וקיים בשביל להשפיע לימין, לטובת הימין. אתה יש לך אג'נדה ציונית, זה לא אותו דבר. אבל סיימנו. בסדר. האג'נדה שלי, אני לא קשורה, עכשיו לא שואלים אותי, יש אג'נדות ויש החלטות. זהו, עד כאן היה אולפן הפתוח מתל אביב, אלי ציפורי. אילן ציון, תודה רבה.